יונית, מזל טוב, איזה כיף, יום הולדת שמח, ואני קרח, 1, 2, 3, בננה על הראש, אני שולח נשיקה גדולה, וגם חיבוק בתוך בקבוק, נהרדה, הפתעות, בלונים, בלבולים, ריקודים, כל הכבוד, מזל טוב, שמחה, עושר, בריאות, ואני מבקש להישאר בעילום שם. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! נשיקות, חיבוקים, עגבניות, חצילים, הקשור חצילים! שיהיה יום הולדת שמח! מזל טוב, מיובל המבולבל! נשיקות ועגבניות.